שלום. שיעור זה הרביעי והאחרון יעסוק בשיבה אל הטבע. כי בשיעור הראשון עסקנו ביסודות, דברי התורה וחז"ל. השיעור השני במצב הטבע, המעיין, הבור, הים, מקורות המים כפי שהם בטבע. השיעור השלישי בניתוק מן הטבע, פעולת השאיבה שמושכת את המים מעולם הטבע אל עולם האדם. בשיעור הזה נתעסק באופציה של שיבה אל הטבע. האם מים שאובים שהפכו להיות מים של האדם יכולים לחזור להיות מי טבע, מי שמיים שנוכל לטבול בתוכם? יסוד הדברים בספרה, אותה ספרה בפרשת שמיני שבה כבר עסקנו בשיעורים הקודמים, והיא ממשיכה ואומרת כך: מניין אם תמי יתהרנו? תלמוד לומר, מקווה ומעיין יהיה טהור. זאת מניין שאם המקווה נטמע, נטמע כאן, זה לא המקום להוכיח, אבל נטמע כאן הכוונה נעשה של מים שאובים, יטהרנו, יכשיר אותו מחדש. בלשון חכמים כבר רואים שטומאה וטהרה בהקשר של מקווה, הכוונה פסול למקווה וקשר למקווה, וזה מאוד קשור למה שלמדנו בשיעור הראשון, שבעצם מקווה מטהר כי הוא איננו מקבל טומאה. טומאה וטהרה וכשרות של מקווה הם בעצם אותה מערכת מושגית. אז מניין אם טמא יטהרנו? תלמוד לומר, מקווה ומעיין יהיה טהור. כיוון שכתוב, אך מעיין ובו מקווה מים יהיה טהור, המילים יהיה טהור מלמדות שגם הבור או המעיין עצמם יכולים להיטהר. המלבים בספר שם מדייק שמזה שכתוב שיהיה טהור ולא יהיו טהורים. כאילו יש מעיין ובור ומקווה, כל אחד מהם יכול להפוך להיות טהור. לא כולם ביחד, אלא כל אחד מהם יכול בעצמו להיטהר. איך? על ידי החיבור שלו לאחד מהאחרים. וכך ממשיכה הספרה, אין לי מעיין את המקווה, מניין מקווה את המקווה, מקווה את הבור, בור את הבור, בור את המקווה, מניין, תלמוד לומר, מעיין יהיה טהור, בור יהיה טהור, מקווה מים יהיה טהור. יש אופציה למים שכבר הפכו להיות טמאים, היינו לא כשרים לטהר, לחזור מחדש להיות טהורים. תמיד צריך לזכור שזה תמיד שאלה, כשטהור וטמא נפגשים, מי מכריע את מי? בדרך כלל אנחנו מדברים על אבי אבות הטומאה, אב הטומאה, זאת אומרת שמה אנחנו אומרים שכשטמא פוגש טהור, הטהור נטמר מן הטמא, כי הטמא זו מין כאילו אנרגיה שלילית כזאת, שמתפשטת ממנה והלאה. פה קורה דבר הפוך, זאת אומרת, כשמים טמאים פוגשים מים טהורים, המים הטהורים מטהרים ומכשירים גם את המים הטמאים אל תוכם. וכאן נמצא היסוד הגדול שמלמד אותנו שיש דרך להכשיר מים שאובים, לחבר אותם אל מי גשם או מי מעיין אל מים טהורים. וכך מפורש במשנה, פרק ו' משנה זין, עירוב מקוואות כשפורפרת הנוד, כעובייה או כחללה, כשתי אצבעות חוזרות למקומם. יש פה גדר, כמה צריך כדי ששני מאגרי המים יחשבו כאחד, שהחור ביניהם יהיה חור מספיק גדול, כמו השפורפרת שהיו מכניסים לנודות המים שהיו שותים, שזה גודל של שתי אצבעות כשהן מסתובבות, זאת אומרת כ-3 סנטים, היום מחברים לעשות כ-5 כדי שזה לא יסתם. גודל כזה, כשיש שני בורות אחד ליד השני ויש חור כזה ביניהם, הוא בעצם הופך אותם להיות אחד. ואז המים השאובים בבור האחד יהפכו להיות טהורים וקשרים לטבילה, מתוך חיבורם אל הבור שבמים השני. כך שם גם במשנה ח' מתואר במפורש פעולה אקטיבית של עשייה כזאת. מטהרים את המקוואות העליון מן התחתון והרחוק מן הקרוב. כיצד? מביא סילון של חרס, צינור של חרס או של עבר, זאת אומרת או של חרס או של סוג של מתכת, ומניח ידו תחתיו עד שהוא מתמלא מים, ומושכו ומשיקו אפילו כסערה ודיו. לא ניכנס להבחנה פה עם סערה לבין שפופרת הנות שיש בה דיון הלכתי, אבל יש כאן דוגמה של שני בורות מים, אחד כשר, אחד לא, החיבור ביניהם מכשיר את בור המים השאובים להיות טהור. איך זה בדיוק עובד? ניתן להציע פה שני הסברים בראשונים, ואולי גם יש ביניהם הבדל הלכתי, כך הציעו האחרונים בבאורם. רש"י, הראש וראשונים נוספים הולכים בעקבות הגמרא בפסחים למד ד'. שם הגמרא משווה את ההשקה לפעולת זריעה של תרומה. זרעים, גרעיני חיטה לצורך העניין, של תרומה, והם נטמאו. עכשיו הם לא, אי אפשר לאכול אותם, כיוון שהם טמאים. אבל אם אנחנו נזרע אותם באדמה, זריעתם באדמה תטהר אותם. למה? אנחנו חוזרים שוב לאותו כלל שלמדנו.
זאת אומרת, דבר שהוא נמצא בעולם האדם, הוא בעל פוטנציאל לקבל טומאה. גם זרע, יש שלב מסוים בניתוק שלו מן האדמה, שהוא כבר עבר מספיק עיבוד, והוא, זה קשור בקבלת המים עליו ובהיבטים אחרים, שהוא נחשב כנכבש על ידי האדם, והוא נכנס אל עולם קבלת הטומאה. אבל אם זורעים אותו בתוך האדמה, הוא עכשיו חוזר למצבו הראשוני, ונשרע שם ונטהר. הגמרא בפסחים למדלת בעצם מציגה השקה בצורה דומה. זאת אומרת, גם כאן המים הטמאים או השאובים, כאילו נזרעים בתוך המים הראשונים, והופכים להיות חלק מהם. זה בעצם מחבר בין השקה לזריעה. הלשון הזאת של זריעה מהגמרא בפסחים לא מוזכרת, לא ברמב״ם ולא ברייבד, הם משתמשים בלשון אחרת שהיא הלשון של עירוב מקוואות. זו הלשון שמופיעה בפרק במשניות במסכת מקוואות שאותה הזכרנו קודם, זה חוזר כמה פעמים. הפרק במקוואות לא מתאר זריעה, לא מתאר פשוט שני בורות שהפכתי אותם להיות אחד. והחידוש הוא שכשהפכתי אותם להיות אחד, אז העובדה שיש כאן 40 שאה מי גשם, היא משתלטת על התמונה כולה והופכת את כל המקווה להיות כשר. יש שתי מחלוקות שקשורות בעניין הזה, ולפי חלק מן האחרונים הן קשורות במחלוקת העקרונית הזאת. אחד היא אופן ההכשרה, כשאני מחבר את השני מאגרי המים הללו, של המים השאובים ושל מי הגשמים. ועכשיו הכשרתי את מי המים השאובים להיות כשרים. האם זה אירוע חד פעמי או שהוא אירוע רציף? אירוע חד פעמי פשוט דבר שמספיק שלרגע אחד אני אחבר את שני הבורות, וכבר הבורות הפכו להיות כולם של מים קשרים. עכשיו, גם אם אני אנתק אותם, מי הגשמים, מים השבועים האלו כבר אינם מים שבועים, הם חזרו להיות מי טבע. ויש מי באחרונים שקושר את זה בדיוק בזה. אם אני תופס שיש פה זריעה, אז שחיברתי את המים ביחד, אז עכשיו מים השובים כאילו נזרעו בתוך המים מהגשמים, הפכו להיות חלק מהם, ועכשיו הם אחד. אלו מים תיאורים, והם יכולים גם להמשיך להיות כאלו גם אם ניתקתי אותם. בעוד שמי שרואה את זה כמקווה אחד, זה יותר אמירה שהמים האלה ממשיכים להיות שאובים. אבל כשהם נמצאים מחוברים ברצף ביחד עם מי הגשמים, אז הכל נקרא על שם מי הגשמים שהם חשובים יותר או מכריעים יותר, ולכן הם באמת יהיו תיאורים לטבילה. אבל אם אני אנתק את החיבור, המים השאובים יחזרו למעמדם הקודם. רבנו ירוחם מביא את הספק הזה, השולחן ערוך לא פוסק אותו, מהשולחן ערוך משמע שהחיבור יכול להיות חד פעמי, השח מביא לחשוש לכתחילה לשיטת רבנו ירוחם, ולכן היום בתוך המקוואות ישנו נקב תחתון שנמצא בתוך המים, הוא מחובר אל בור שנמצא בצד השני, בצד השני ישנם מי גשמים, מגיעים דרך מרזב או יש אפשרות אחרות, אבל בעיקר הנוחה ביותר היא המרזבים שמביאים את המים מהגג בחורף, שם מתמלאים מים, ואחר כך אפשר למלות את בור המקווה במים שאובים. ברגע שהם יציפו את החור הזה והתחברו למי הגשמים בצד השני, יהיה לנו כאן מים כשרים לטבילה, אבל שוב, על פי רבנו ירוחם הזה, הבחור הזה צריך להיות פתוח כל הזמן, על פי שיטות ראשונים אחרות, גם אם סגרתי אותו, לזמן, אחרי שזה היה פתוח זמן מסוים, זה בסדר. זה מה שנקרא חור ההשקה, בתוך המקוואות רואים אותו, תמיד הוא נמצא בתוך המים, ויוצר חיבור מתמיד בין המים בצד אחד, לבין מי הגשמים שנמצאים בצד השני. הדיון הנוסף הוא, האם אותם מים שאובים, שהכשרנו אותם דרך ההשקה, הפכו להיות מחדש מי טבע, האם הם יכולים עכשיו להכשיר מים נוספים? מה יקרה אם עכשיו כבר אין חיבור למי הגשמים הראשונים, אבל מהמים השאובים האלה אני עכשיו מחבר אותם למים שאובים נוספים. אם אני אתפוס את המים השאובים שבאמצע כמים שנזרעו וחזרו להיות מי שמיים, אז עכשיו הם חזרו, יש להם את הכוח גם לתאר. בעוד שאם אני אתפוס אותם כמים שנתהרו בגלל החיבור שלהם אל מי הטבע, הרי שאם מי הטבע הלכו להם, המים השובים לא יכולים לתאר מים אחרים. זה קצת דומה כמו לחשוב על קבוצה של אנשים שיש לה מאפיין מסוים, ומגיעה קבוצת אנשים אחרת ומצטרפת. האם קבוצת אנשים אחרת שמצטרפת נטמעת בתוך הקבוצה הראשונה והופכת להיות חלק ממנה, עירוני שבא לקיבוץ ועכשיו הוא קיבוצניק לכל דבר, או שביותה חלק מהקבוצה היא נטמעת, אבל אם הגרעין המייסד ילך, אז הקבוצה שנשארה כבר תאבד את האפיונים שלה, כי היא לא השתנתה באופן עמוק. השתנתה רק מתוך ההתכללות שלה בתוך המכלול.
וזה, לדבר הזה יש השלכה מאוד משמעותית, כי השאלה היא האם המים יכולים להמשיך לתאר, גם כשהמאה הגשמים הראשונים, הם אינם כבר לא נמצאים פה, הם התחלפו מתוך החילופים. ברוב התקופות הסוגיות האלה העסיקו פחות, כיוון שהפתרון למקווה, כל זמן שלא דאגו באופן אינטנסיבי להיגיינה, זה לא היה כל כך מסובך לעשות מקווה. זאת אומרת, צריך בסך הכל שבחורף ימלאו אותו מי גשמים פעם אחת, זה מאוד מאוד לא מסובך למלא 40 סעה מי גשמים בחורף רגיל, אפילו בארץ ישראל, קל וחומר בארצות גשומות יותר, ואחר כך, כל פעם שהמים מתמעטים, מוספים עוד מים, כי זה אין חולק, שאם כבר יש 40 סעה, אפשר להוסיף מים שאובים כמה שרוצים, זה לכל הדעות בסדר, כי כמו שאמרנו, קודם כל קובע מה שהיה פה קודם. יש פה 40 סעה מי גשמים, הם מכוננים את שם המקווה, ואז להוסיף אפשר, וזו לא מהווה בעיה. בעיה התחילה להיווצר ברגע שרצו לבצע ריקון מוחלט של המקווה כדי לנקות אותו. בעצם ברגע שנוצרה תודעה יותר היגיינית, אנחנו מוצאים דיונים כאלה, בעיקר מהמאה ה-19 ואילך, אצל החתם סופר, בעצם הרצון לרוקן את הבור, לנקות אותו ולשים מים נקיים חדשים במקומו. אז וכך היום בוודאי במקוואות, המקוואות היום הם מקומות שמחליפים בהם מים, המים הרבה יותר נקיים ממי בריכה שלא מחליפים אותם, ושם באמת לקראת סוף החורף יש 30% מי אדם נקרא לזה ככה, אבל במקוואות מחליפים. איך זה מבוסס? באמת נותנים מים שאובים, אבל מתקנים אותם על ידי החיבור. איזה חיבור? אז חיבור אחד כבר ציין אותו, הוא החיבור של ההשקה. החיבור הנוסף הוא החיבור של הזריעה. ברוב המקוואות היום יש בור נוסף, צמוד לבור של ההשקה, או במקום אחר, הוא נקרא בור הזריעה. בבור הזה נמצאים גם מי גשמים בשלב הראשוני. כשמפעילים את הברז, לא שופכים את המים אל בור המקווה, לא שופכים אותם אל בור הזריעה, כי המים שם נזרעים בתוכו. והם הופכים להיות חלק מהבור הזה, עד שהבור הזה מוצף, ואז הוא נשפח אל בור המקווה. היתרון כאן זה באמת המים נזרעים, הם לא רק נצמדים לבור לידם, אלא נזרעים בתוך המקווה עצמו והופכים להיות חלק ממנו, וכך יש מקום לחלק מהשיטות יותר טוב לומר שהמים באמת הפכו להיות מים, מי טבע מחדש, כי הם נכנסו לתוך בור של מי גשמים. זה רואים במקוואות שיש בור עליון, חור עליון, שהוא לא נמצא בתוך המים, והחור הזה פעיל רק כשממלאים את המקווה. מהברז ממלאים את הבור השני, את בור הזריעה, הוא עולה על גדותיו ונשפך אל בור המקווה, וממלא אותו, כשהמים בבור המקווה מתמלאים, הם גם מתחברים אל בור ההשקה, וכך יש לנו שני מנגנונים של להחזיר את המים אל טבעם הראשון. נציין שיש שיטה נוספת והיא שיטת חב"ד שמחמירה יותר וסוברת שבכל מקרה חייבים שיהיה לנו 40 סעה ממי הגשמים. ושתי השיטות הללו לא פותרות את הבעיה. בור הזריעה בוודאי שלא, כי בהצפה של המים, מתישהו כל המים מתחלפים, וגם בור ההשקה לא פותר עד הסוף את הבעיה, כי בתנועה כשנכנסים אל המקווה והמפלס עולה וחלק מהמים עוברים לצד השני ואז יוצאים והם חוזרים, בתנועה בין שני המקוואות גם מתישהו כבר לא יהיו שם כמות של מי גשמים, ולכן בחב"ד עושים את בור ההשקה מלמטה. כיוון שהוא מלמטה אז אפשר לחמם את מי המקווה והמים במי ההשקה הם קרים, ואז המים החמים למעלה, המים הקרים למטה, ולא מתבצע חילוף ביניהם. צריך לציין שיש סוברים שיש בעיות עם מקווה חב"ד מסיבות אחרות, כתפרס, החיבור בין המקוואות וסיבות נוספות שלא נעמיק בהם כאן. אז זה באופן כללי הסיפור של עירוב מקוואות, החיבור של המים. בואו ננסה להתבונן בו. יש פה משהו שנראה קצת תכמון. התורה ביקשה מאיתנו, לאור דברי חכמים, התורה ביקשה מאיתנו מי שמיים, אנחנו צריכים מים שאובים, אנחנו ממלאים את הבור, רק עושים איזה מין חור קטן כזה, מחברים על הצד השני ואומרים יופי, זה נקרא מי גשם. זה לא מי גשם, זה מים מהברז.
מחוברים באיזה צינור קטן למי גשם בצד השני, או מה שנשאר ממי הגשם בצד השני. איפה, איפה מי הגשם כאן? אבל רגע, אם בעצם נחזור אל השיעור הקודם, אז אפשר לומר משהו. שצריך לחזור ולשאול שאלה קודמת. בוא נחזור ונשאל עד כמה בכלל המים האלה מכתחילה שאיבתם היא נמצאת בידינו. הרי למנדה אמר שאיבה דרבנן, בעצם זה שזרקנו אותם למקווה כבר הם הפכו להיות לא מים שאובים, הם היו שאובים רק כי שלטנו בהם. אבל חיבורם המחודש לאדמה כבר משיב אותם אל מצבם הטבעי. ומה לגבי מנדה אמר שאובים דאורייתא? גם מנדה אמר שאובים דאורייתא אמרנו שיש סיכוי טוב, כך סובר רבי משה מבעלי התוספות, שהוא מודה שהמשכה על גבי הקרקע משיבה את המים אל טבעם. זאת אומרת, מה אפשר לומר כאן? שהשאלה שעומדת פה על הפרק היא, גם אם עקרתי משהו מהטבע, עד כמה זה בלתי הפיך, או עד כמה יכולה להיות שיבה די פשוטה אל הטבע. ויכול להיות שבקל, על ידי מקרע קטן, עם מי טבע, כבר המים מתחברים אל טבעם הקודם. כי כל הזמן היה בהם פוטנציאל של שיבה, בזה הם נבדעים אולי מהמוצק. שכשתלשתי אותו מהטבע, הבאתי אותו אל עולם האדם. פוטנציאל השיבה של המים על הטבע נמצא מעצם היותם. לכן גם אם נגיד שובים דאורייתא, וכשאני שפכתי את המים ישירות אל המקווה, באמת הם מי אדם ולא מי שמיים, ניתן להבין שבחיבור קל אל מי הטבע, הם חוזרים אל מרחב המים הגדול של העולם, והופכים להיות חלק ממנו מחדש. מי שמבאר את זה בצורה רוחנית יפהפייה והיא נוגעת, אני חושב, ללב הלמדני פה, זה רב צדוק, ברסיסי לילה אות יוטט, הוא מבאר את זה בהקשר של תשובה. וכך אומר רב צדוק, איך צריך לבאר את הפסוק שיר השירים, לשלמה ישקן עם נשיקות פיו. מה זה ישקן עם נשיקות פיו? אומר רב צדוק, זאת השקה. כשנותנים נשיקה מפה לפה, יש איזו השקה קטנה, שבין הפה לבין הפה. ומה זאת ההשקה הזאת, אומר רב צדוק? שבעצם מתגלה... שכל ההתרחקות מהשם יתברך הייתה עניין זמני. זאת אפשר להגיד ככה, אדם מתעצב במהלך חייו. הוא עובר מכלי אל כלי, ממקום למקום. ובמובן הזה הוא כבר לא יודע בדיוק מי הוא. היה בו איזה מקום ראשוני של רצון לעבוד את השם ולהידבק בתארתו, אבל מאז החיים התגלגלו והוביל אותו לאלף אחד מקומות, והוא שואל, מי זה אני באמת בתוך הסיפור? אומר רב צדוק, או, פה נמצאת הנקודה. זאת אומרת, אומר רב צדוק, יהודי יש בו הזמנה מתמדת לשוב אל מקורו. ולכן בעצם ברגע שקדוש ברוך הוא מגיע ונושק בנו, הוא מגלה שכל הזמן היינו שם. שכל ההתגלגלות הייתה התגלגלות מכלי לכלי, אבל בעצם בשנייה שחזרנו לנקודת ההתחלה התגלה, שזה היה כל הזמן עוד רגע, עוד שנייה. ומספיק נשיקה קלה כדי שהכל יחזור למקורו ויהיה מחדש בהתחלה. גם בשם ישמעאל יש תורה בכיוון הזה, והוא מחלק, הוא אומר, אדרבה, יש שתי תסוגות תשובה. אם האדם הוא בתורת מוצק, אז עכשיו הוא באמת צריך לטבול כל כולו במים. זאת התשובה שדורשת איזושהי שבירה. אבל יש תשובה אחרת שהיא תשובה מאוד מאוד פשוטה. אם האדם מגיע מהמקום הרך שבתוכו, אז בעצם הוא מגלה שכל הזמן זה היה שם. זה עמד לרגע, ושם אומר השם ישמעאל, מספיקה השקה קלה. ברגע אחד זה חוזר להיות. אז יש משהו בכל הסיפור של ההשקה, שבעצם אומר, נכון שיש פעולה אנושית שהיא מרחיקה מן הטבע, אבל דווקא הנוזליות של המים מגלה עד כמה בקל אישבה ומשתלבת בתוך הטבע הגדול, עד כמה תשובה יכולה להיות סיפור של הרף עין, של עירור תשובה אחד. למה עירור תשובה אחד? כי ברגע שיש עירור תשובה שכזה, ממילא יש את אותה השקה, והנה חוזרים ונזרעים בתוך מרחב המים, ומתגלה שכל הזמן שהיינו שאובים, היינו רק שאובים דרבנן. לא מנותקים באמת, פשוט מתגלגלים מכלי אל כלי. ועכשיו רק חזרנו אל המקום, והנה אנחנו נמצאים באותו עניין. אם נחזור עכשיו למקום הלמדני, אז בעצם דין ההשקה זה מה שהוא אומר. כשנפגשים מי גשמים עם מים שאובים, המי גשמים מנצחים. למה? כי בעצם המים השאובים בקל חוזרים לחזור להיות חלק ממי הטבע הגדולים, ולהשתלב בתוכם, ולכן באמת אפשר להבין את הדבר הזה. אנחנו ממלאים את המקווה מהברז. אני רק אציין בסוגריים שגם הברז שלנו הוא לא בדיוק השאיבה של פעם, בגלל שהוא דרך הצינורות, יש לו איזשהו סוג של רצף, יכול להיות אל מקורות השאיבה שלו. אבל נגיד שאנחנו ממלאים מהברז ומדובר במים שאובים. נכון שהם שאובים. כל הסיפור של ההשקה הוא לומר,
הנה, יש פה חיבור מחודש ואפשר לטבול בתוך המים האלה, בתוך העיר, במקום שבו אנחנו נמצאים, אבל דרך התוספת הזאת של בור ההשקה ובור הזריעה, אנחנו מגלים את היכולת להחזיר את להחזיר את החיבור אל הטבע. ננסה לסכם את השיעורים דרך מבט אחרון ומסיים בכלל בסיפורה של הטומאה. הרבה דנו בסיפור של הטומאה ומה העניין שלה, ונגיד על זה כמה מילים. אנחנו רואים את הטומאה מופיעה בשני הקשרים מרכזיים. הקשר אחד הוא הקשר המוות והחידלון, שזה טומאת המת וכל קרובותיה, גם טומאת הצרת, על נטעי כמת, שקרובה אל הדבר הזה, וטומאות נוספות שקשורות לזה שטומאה קשורה בחדלון החיים, וטהרה ישיבה אל החיים. מקום נוסף שאנחנו רואים בטומאות, הוא במה שקשור בזיקה אל המיניות, בנידה, בזב וזבה, בטומאת יולדת, שאפשר לקשור אותם גם לגלגולי חיים ומוות שיש במיניות, אבל לאו דווקא, יכול להיות שזה עומד בפני עצמו. ובשני המקרים מדובר בחומרים שהם חומרי היסוד של הטבע, מעגל החיים והמוות ומעגל המיניות וההולדה. ובשני המקרים האלה בעולם האדם יש להם מטען עודף. האדם באנושיות שלו מעניק בהם תוכן ואיכויות, מעניק את הייחודיות והחד פעמיות בתוך החיים, מעניק את האינטימיות ואת הקרבה ואת העומק בתוך ההקשר המיני, אבל דווקא מאותם הקשרים מוזמנת פה גם אחיזת הטומאה. האדם באמת יכול לקחת את הדברים הללו מכוח הפוטנציאל של הקדושה גם ליסוד הטומאה. לכן דווקא האדם יכול לקחת אותם לא רק לרמה הבהמית, אלא אף מתחת לרמה הבהמית. אל רצח המוני מתוך הרוע, לא רק מתוך המאבק בטבע של מי שטורף כדי למחייתו, או אל עיוותים עמוקים בתודעה המינית שהיא הרבה מעבר לפעולה של סיפוק הצרכים, איזו צלילה בתוך פרוורסיות עמוקות. האדם, את שני כוחות היסוד האלו יכול לטהר, את שני כוחות היסוד האלו יכול לטמא ולחלל בצורה מאוד עמוקה. וזאת התנועה המיוחדת של הקיום האנושי שלו, שמבקשת לדייק את התרחשויות האלו בין הטומאה והטהרה שיש בתוכם, ולכוון אותם בצורה נכונה. שניהם אפשר לקשור לגן עדן, וכך אנחנו בעצם מסיימים, כי עסקנו בפרשית א' ופרשית ב', ועכשיו אפשר להזכיר גם את בראשית ג'. כי בעצם לאחר החטא, זה שני הדברים שקורים. הראשון הוא ביום אוכלך ממנו מות תמות. אחר החטא יש מצב של מוות, כבר אי אפשר לאכול יותר מעץ החיים, ונאכל ממנו וחי לעולם. חידלון המוות נכנס אל תוך הקיום האנושי ומכניס את ההתמודדות של תנועת החיים והמוות וטומאת החיים והמוות אל תוך חייו. והשני, אחריו, היפקחו עיני שניהם וידעו כי עירומים מהם, אלישך תשוקתך והוא ימשול בך, בעצב תלדי בנים. גם המיניות וההולדה בתוך הקיום האנושי נפרדת מהפוטנציאל הטהור שיש בה, הטהור האנושי. דבק באשתו ויהיו לבשר אחד, ומתחילה לכלול בתוכה גם פוטנציאל של מאבקי כוח ושליטה, פוטנציאל של זרות, ופוטנציאל של צער וכאב שמלווים את כל התהליך, כולל ההיריון וכולל ההולדה. וכאן אנחנו יכולים לפגוש את המקום שבו הטומאה נכנסת. לא בתור פעולה אישית של האדם, אלא קודם כל כמצב הקולקטיבי של החיסרון. ולתוך הדבר הזה מתעוררים החיים האנושיים שבתוכם אנחנו נמצאים. ככאלו שמבקשים את גן עדן מקדם. מבקשים להחזיר את המקומות האלה אל תנועת הטהרה שלהם. חיי הקיום בארץ ישראל מבקשים לקיים חיי קיום אנושיים, מלאים ושלמים, שיודעים לדייק את תנועות החיים אל מעגל הטומאה והטהרה שלהם באופן שיכוונו בצורה נכונה. לכן שעון החיים של הנידה בתוך הבית היהודי, שעון החיים של מעגל הטומאה, האבלות, היציאה ממנה, ההיטהרות, קשורים באופן עמוק ביכולת לכוונן את עולם הטומאה והטהרה על הציר הזה. הזיקה אל הטבע, הניתוק מהטבע והשיבה החוזרת אליו כדי לקבל ממנו מחדש חיים וכוח, התבטלות ומצד שני חיות, כשני הפכים של אותו דבר, שדרכם אפשר לחזור אל מחזוריות החיים עם כוחות,
עם דיוק, עם קדושה. אז אנחנו יכולים לראות איך ההקשבה המדויקת והמפולשת של חז"ל בתוך דברי התורה בונה עולם שלם של מקווה שמבקש להניח אותנו בתוך תנועת החיים האנושית המדויקת. שנזכה בעזרת השם להיטהר במקווה ישראל שהוא השם יתברך.